אומרים חז"ל, אמר רב יוסף, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי ולשורי שורי, אלא לאשתי ביתי ולשורי שדה. מישהו הבין מה הוא אמר? לא הבנתי. מה הוא אומר? רב יוסף רוצה לומר דבר אחד, כמו שלשור שלי לא קראתי שור אלא שדה, מה קשור שור לשדה? כי בלי שור אין שדה. מה שמעמיד את השדה על טילה זה השור שהוא חורש. חרישה של השור אז אפשר לזרוע. אם אין חרישה, אין זריעה. תזרע בקרקע שהיא לא חרושה, זה לא יגדל שום דבר. כך רבותיי אומר רב יוסף, לא קראתי לשור שלי שור אלא שדה, זה השדה שלי, כי השור ברב תבואות כוח שור, כן? אותו דבר תדע לך. הנה נחלת אדוני בנים שכר פרי הבטן, תדע לך אישה, אשתו של אדם זוהי ביתו. הבית זה לא הקירות. כמו שהשור הוא השדה, כך הבית זו האישה. הבית זה לא הקירות. להקים בית בישראל פירושו של דבר להיבנות. דהיינו, אני משלים אותה והיא משלימה אותי. כל עוד הזוג לא התחתן, כל אחד קרוי פלג גופה. חצי גוף, ויקרא את שמם אדם, לא שמו אדם, שמם. כל אדם לא התחתן, הוא לא בן אדם. אתה רואה בן אדם, אתה אומר, שמע, אתה לא בן אדם. אתה אומר לך, אתה לא בן אדם. אתה לא בן אדם, אתה לא נשוי. יש לך חצי. השלמות של האדם מגיעה עם החתונה. אבל צריכים לדעת שבזה זה לא נגמר. ברגע שהאדם באמת, כתוב בחז"ל, הוא מביא פסוק, הזוהר הקדוש אומר על הפסוק, הוי, בונה ביתו בלא צדק. אוי ואבוי למי שבונה את הבית שלו בלי צדק. מה זה צדק? זו התורה. השאלה רבותיי, על מה הבית שלנו מושתת? מה היסודות? על מה הוא עומד? מה תכליתו של הבית? מה הילדים רואים? מה אכפת לאמא ואבא? מה הכי מעניין אותם והכי חשוב להם בחיים? האם אכפת להם ומעניין אותם זה הקירות? היופי של הבית? אכפת להם הריצוף? אכפת להם האינסטלציה? אכפת להם, אני יודע, האבזור שיש בבית? מה אכפת להם? או שאכפת להם תורה ויראת שמיים?